שלום וברכה לכם, צופים יקרים, חביבים ואהובים ואהודים. מה שלומכם? איך מרגישים? אנחנו כאן בעצם נדבר על נושא מאוד מאוד חשוב שנקרא דיבור. ידוע לנו כשהקדוש ברוך הוא ברא את ששת ימי הבראשית וברא את הנבראים, הדומם, הצומח, החי והמדבר. אנחנו נתקלים כמובן בכך שהקדוש ברוך הוא מתאר לנו את כל ההשתלשלות של מעשה בראשית, שהקדוש ברוך הוא עושה רקיע, מבדיל בין מים למים, כך אחר כך הצומח, העצים, הפירות, כל הצמחים למיניהם, וכך התיאור יום רביעי המאורות, שמש, שריח, כוכבים, מערכות שמיים, ואחר כך אנחנו שומעים על הדגים, על העופות, כמו שנברא בימים, וביום השישי כל בעלי החיים, החיות, הבהמות, ובסופו של דבר מי שחותם את כל זה, זה אנחנו, האדם, שעל ישראל גאוותו, כלומר, התפארה של כל הבריאה כולה וכל החוכמה האדירה, הנפלאה, המיוחדת הזאת שאנחנו זוכים ללמוד אותה וליהנות ממנה, להבין את מעשה השם, כמו שאומר דוד המלך, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. הכל בחוכמה עשית, כראה שמך, מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, דברים נפלאים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו על ידי השכל שברא בתוכנו להבין את מעשיו יתברך בתוך הבריאה ולגלות לנו בעצם את סודותיה כדי שנראה ונתענג ממעשיו יתברך וככה נחווה ונחוש את גדלות השם יתברך בתוך חיינו, בתוך עצמנו, בתוך פנימיותנו וכמובן נשדר את זה החוצה לעולם הגדול לכל הסובב אותנו. אבל המיוחד שכמובן נמצא באדם זה שאנחנו רואים כשהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, התורה אומרת לנו שכתוב, ויקח השם אלוקים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. הקדוש ברוך הוא לוקח את האדם, מניח אותו בגן עדן, שם אותו שם בגן עדן, לעובדה ולשומרה, לעבוד את האדמה ולשמור את גן עדן. אנחנו כאן קצת תמהים לעבוד מה לעבוד, וכי היה שם איזה משהו שהיה חסר ולשומרה, מה זאת אומרת לשומרה? יש גנבים, יש פורצים, הרי הוא האדם היחיד שנברא ורק עכשיו הוא נברא. אלא אומרים לנו, חז"ל הקדושים, לעובדה הכוונה זה מצוות עשה, ולשומרה זה ממצוות לא תעשה. כלומר, אדם צריך להישמר לא לעשות את אותן מצוות שהתורה אומרת לא לעשות, לעומת אותן מצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כן לעשות, שנקראים מצוות עשה. בכל אופן, אנחנו כאן מביטים לדבר מאוד מיוחד. ראינו שהקדוש ברוך הוא לוקח את האדם ושם אותו בגן עדן. את זה לא ראינו אצל שום נברא, גם לא אצל המלאכים. רק האדם, הקדוש ברוך הוא לוקח אותו ומניח אותו בגן עדן. כלומר, הקדוש ברוך הוא בבריאת האדם ובכך שהוא לוקח אותו ומתניח אותו בגן עדן, רוצה לומר לו הקדוש ברוך הוא את הדבר המיוחד שבעצם אנחנו כולנו היינו רוצים להיות ולהרגיש שאכן יש לנו את זה. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, נתתי לך מקום בעולם. המלאכים נקראים מלאכים מכיוון שמלאך זה פירוש שליח. מלאך עושה שליחות. מלאך, ההגדרה של מלאך זה שליח. הוא מבצע שליחות. כלומר, אין לו מקום מוגדר בשלו. הוא שליח. הוא יכול להיות פה ולהגיע לשם ומשם להמשיך לשם. אין לו מקום מיוחד. זה עולמם של מלאכים שהם משרתים את בורא העולם בעולמות העליונים. וכך גם כן בעולמנו אנחנו להבדיל מבעלי החיים שהם חיים במקומות פרוצים, אבל האדם כאדם, הקדוש ברוך הוא לוקח אותו ומניח אותו בגן עדן, כלומר אומר לו הקדוש ברוך הוא, בתוך העולם שלי נתתי לך אפשרות שיהיה לך מקום משלך, ולמקום הזה קוראים גן עדן. זה אומר
שהמקום הזה שנקרא גן עדן, זה לא מקום שאנחנו אמורים כביכול לאחר 120 לפגוש את המקום הזה. זה מקום שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בכל מקום שאנחנו נמצאים, כלומר גם בעולם הזה. אנחנו כאן יוצרים את הגן עדן שלנו, כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו מקום, והמקום הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, הוא תלוי אצלך ותלוי אך ורק ביכולת שאתה תרצה, וכמה שתרצה, זה יהיה המקום שלך. ואיך המקום הזה יכול להיות? לעובדה ולשומרה. אתה צריך, כמובן אם תרצה, שיהיה לך מקום. לא מקום מראי שאתה תבוא לכמה שנים, 70, 80 שנה, ולא משנה מה תשיג ומה יהיה לך. אם סופו של דבר הכל נגמר ולא נשאר מזה כלום, ועד רבה זה עובר גם לאחרים, זה ההפסד הגדול ביותר והנורא, כמו שאנחנו רואים בתפילה, שלא ניגע לריק, שלא יהיה כל ההתייגעות הזו לריק, שלא יצא מזה שום דבר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך אפשרות על ידי קיום התורה, מצוות תעשה, והמצוות הלא תעשה, ליצור לך את האפשרות הזאת שנקראת גן עדן. מה שאנחנו רואים זה את הדבר המדהים הזה, שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד ואחד מאיתנו מקום בעולם. יש לנו מקום ייחודי שלנו עצמנו, והמקום הזה נטוע כאן בתוכנו, עם עצמנו, בתוך האישיות שלנו, בתוך העולם הגדול והענק שנמצא בתוכנו. המקום הזה הוא כמובן תלוי אך ורק עד כמה נרצה אנחנו שהמקום הזה יהיה גן עדן בעולמנו. ולכן שאנחנו כמובן מצפים ושואפים ומשתוקקים למקום כזה שנקרא גן עדן, אנחנו רגילים לסלנג הזה, לביטוי, תשמע מה זה מקום גן עדן, אבל זה רק מין תחושה שאנחנו מבטאים סוג של הנאה, של עונג, שגרם לנו מקום מסוים או הופעה מסוימת, או תחושה נהדרת שנגרמה לנו על ידי משהו חיצוני. אבל הגן עדן האמיתי זה המקום הנצחי שקיבלנו בעצם בריאתנו בעולם. המקום הזה הוא מבטא שיש לנו תכלית בעולם. זה לא רק עניין של שכר, אלא יש לנו מציאות קיימת נצחית שאנחנו יוצרים, שהיא לא מתבטלת לעולם ועד. מציאות קיימת נצחית אין סוף. והקדוש ברוך הוא כשברא אותנו, ברא איתנו מקום שנקרא גן עדן. כלומר, גן שהוא למעשה מסביר ואומר לנו, גן זה מקום שאתה צריך לחרוש, אתה צריך לזרוע או לנטוע, להשקות, לגדל, ואז אתה תראה את הפרחים שיוצאים מתוך האדמה. כך זה בעצם הביטוי של גן עדן, כשאתה נמצא בתהליך של ראייה עצמית של חייך, את הכיוון, את המטרה, את התכלית שלשמה אנחנו נמצאים בעולם. זה ליצור לנו מקום כדי שנהיה עם השם במקום הנצחי הזה שאנחנו יצרנו. ואנחנו נקבל את המקום הזה, והמקום הזה יהיה מקום של תחושה שנותנת לנו, זה שלי, כלומר, זה מקום שאני יצרתי, מקום שאני השקעתי, מקום שהוא בעצם מבטא את כל ההיווצרות, המהות שאני עשיתי על ידי לעובדם ולשומרה. לכן זה נקרא עניין של עדן, עידון, כמו שאומר הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, וזה העידון הגדול מכל העידונים, שאדם מבין שרק מקום כזה, שהוא יכול לעשות אותו נצחי, אינסופי, בלתי נגמר, בלתי פוסק, בלתי עובר, על ידי, כמובן אם הוא ירצה, זה הבחירה שיש בידינו, הקדוש ברוך הוא אומר, לעובדה ולשומרה זה המצוות עשה והמצוות הלא תעשה. כך בעצם אנחנו נמצאים בעולם, בעולם הגשמי, בעולם שיש לנו הרבה תרדות, הרבה בלבולים, הרבה בלגנים בראש, הרבה דברים שאנחנו לא פתוחים, כן ולא, כן ולא, כי אנחנו לא נותנים את עצמנו עד כמה שאם היינו רוצים באמת לתת ולהימנע מכל אותם מחסומים שאנחנו מספרים לעצמנו, אז היינו רואים בעצם את התכלית הכל כך ברורה, הכל כך נפלאה, הכל כך ייחודית, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות ליצור לנו מקום בעולם. רבי שמעון בר יוחאי, זה מקום נצחי בעולם.
הוא לא רק במירון, יש לו מקום בעולם ובעולמות העליונים, וככה כל גדולי ישראל, ככה כל אבותינו ואבות אבותינו, מאבות העולם ועד הצדיקים של דורנו וכל הצדיקים בכלל ובפרט. כולנו צריכים כמובן לראות שכל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, תורה ומצוות, זה לא דבר שבא לחייב, בא להטיש, בא ללחוץ, בא כביכול להגביל, בא לשלוט. אלא הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה שהיא כלי מפוארה ליצור לנו, לעצמנו, דרך החיים העוברים האלה, מציאות חיים נצחית, בלתי פוסקת. ולכן, כשאנחנו נמצאים בעולם, נמצאים רק מתוך תחושה שיהיה לנו טוב, שאנחנו רוצים שיהיה לנו טוב. זו התחושה שמלווה אותנו כל הזמן. זה התענוג הגדול שכל הזמן אנחנו רוצים ורוצים ורוצים שלנו אך ורק טוב, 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 בלתי פוסק. כי כך הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם מקום כזה. כדי שנרצה להיות במקום כזה, כדי שנתגעגע אך ורק למקום, נו, מתי יהיה כבר טוב? די, מתי יבוא משיח? מתי כבר הכל יהיה בסדר? כי המקום שלנו הוא מקום שאם לא נמצא בו הטוב, זה לא מקום טבעי שלנו, זה לא מקום שאנחנו רוצים להיות בו. וכשאדם חייב לא נמצא במקום הזה, אז הוא כל הזמן שר וזעף, לא טוב לו, ולא משנה עכשיו מה הוא עובר ומה הוא עושה ואיזה תפקיד יש לו. אם אתה לא יוצר אצלך מקום שבא מתוך רוחניות תאורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כמובן את האפשרות לבחור בה, אז תמיד האדם חש ריק. כל לא משנה מה יש לו וכמה הוא יוסיף וכמה הוא יגדין. כי ליצור לך מקום שזה גן עדן, תחושה של גן עדן, זה רק על ידי המצוות לעובדה זה עשה, מצוות לא תעשה זה על השומרה. ולכן אנחנו כולנו יכולים לראות עד כמה היו צדיקי דורות שאפילו חיו בעניות גדולה, והם לא הרגישו שום עוני, הם הרגישו שעד רבה, שהם המאושרים שבאדם, שהם המוצלחים ביותר שהם היו יכולים להשיג מבחינת רמת האפשרויות שהיה להם. הם הגיעו לפסגת ההצלחה, הכל טוב מסביבם, הכל הכי נפלא מסביבם. כמו שמסופר על רבי זושא מאניפולי, שהיה צדיק גדול מאוד. הוא היה משכמו ומעלה, אדם שכל כולו היה ליצור לו את המציאות הזאת, שיהיה לו מקום עם הקדוש ברוך הוא לנצח נצחים, מקום גן עדן כאן בעולם. ומסופר שפעם נפטר רבי מאיר מפרימשילן, והיו שני תלמידים שהיו מאוד מאוד קשורים לרב הזה, והם לא ידעו מה לעשות. הנה רבם עומד לעזוב את העולם, ואין להם מי שיכוון אותם וידריך אותם. אז באחד הפעמים, לפני שהוא נפרד מהם למנוחת עולם, הם פנו ואמרו לו, רבנו, מה יהיה איתנו? מי יוביל אותנו? מי יסביר לנו? מי יעניק לנו דרך, חוכמה, הכוונה, שלא נאבד את הזמן ולא נעביר את חיינו ככה, על כל מיני דברים שאנחנו חושבים שיש לזה עיקר וכדאי להתייחס לזה, וזה מאוד חשוב. בסופו של דבר מתברר שהדברים האלה אין להם לא טעם ולא ריח, וחבל שאיבדנו זמן וחבל שבלבלנו את עצמנו. אז הוא אמר להם, יש איזה צדיק אחד שנקרא רבי זושא מאניפולי, תגיעו אליו, והוא כבר ימשיך את הדרך שאני התחלתי איתכם בה. רבי מאיר מפריש מילן עוזב את העולם למנוחת עולם, צדיק יסוד עולם, גדול ונשגב ביותר היה הצדיק הזה. ולאחר שנגמרו כל ימי האבלות והצער, והם הבינו שהם חייבים להמשיך עם מורה דרך, אז הם עושים את דרכם לעיירתו של רבי זושא שנקראת אניפולי. כמובן הדרכים לא היו דרכים רגילות ומקובלות כמו שיש לנו היום. אתה נכנס לרכב, אתה יכול לשמוע גם מוזיקה, יש לך חימום באוטו, מזגן בקיץ. זה דרכים שהיה מאוד מאוד קשה לנתב את הדרך בהם. בוץ ועגלות, והיו נשברים הגלגלים, וזה היה עיכובים ודרכים בסכנה ודברים לא פשוטים. היה צריך מסירות נפש מאוד מאוד גדולה כדי ללכת ולנסוע בדרכים האלה. והם היו מוכנים לעשות את המאמץ הזה, והם אכן עשו את המאמץ הזה.
ולאחר שלקח להם הרבה זמן עם הרבה הרבה תרדות דרך והרבה הרבה קשיים בדרך, הם מגיעים לעיירתו של רבי זושאל. זה היה יום חורף, הכל גשום, והעיירות אז בזמנם כמובן הכל היה בוץ, שהיה מאוד קשה ללכת, כל אדם שהיה הולך בדרך היה טובע בבוץ. והם נכנסים לעיירה, מתחילים לשאול, סליחה רבי זושאל, אתם מכירים, איפה גר פה רבי זושאל? עד שבסוף אומר להם מישהו, אומר להם, תראו, תגיעו שם לסוף העיירה, שם הבית האחרון, בקצה בקצה, שם אתם תפגשו את רבי זושאל, והוא מסתם כבר יקבל אתכם. הם מגיעים לשם, והם מופתעים לראות, הם לא ציפו לראות דבר כזה, הם חשבו לראות בית מפואר, דבר שמרעיד על גדלות האדם, רב ידוע, כלים נעים, בית נעים, דברים שמבטאים מעלת אדם כמו רבי זושא. אבל הם כל כך מופתעים ונדמים לראות שהם רואים בית דל, מוזנח, אם אפשר לקרוא לזה אפילו צריף, עוני משווע. הם נכנסים ככה בהסתייגות מה לפתח הבית, ואז הם שואלים, רבי זושא פה, רבי זושא פה? אז הוא אומר, כן, כן, תיכנסו יהודים יקרים, רבי זושא פה, תיכנסו, תיכנסו. הם נכנסים והם רואים מים דולפים מהתקרה, עזובה. איך יכול להיות דבר כזה שצדיק חי במקום שכזה? אז הם כמובן נותנים לו ברכת שלום, והוא קם לקראתם, ברוכים הבאים, והם מספרים לו שהם באו מהדרך, עשו מרחק גדול מעיירה פריש מילן, רבי מאיר שהיה רבם, נפטר, עזב את העולם, והוא אמר שהם יגשו אליו, והוא ייתן להם את ההנחיה להמשך דרכם. אז הוא אומר, תראו, מי אני? אני יהודי פשוט, אני לא יודע איך רבכם אמר לכם דבר שכזה. אמרו, אין, הגענו עד לכאן, אתה לא יכול לפתור אותנו בלא כלום, אי אפשר לדחות אותנו. וכך תוך כדי אז הם מסתכלים על כל המראה הלא מלווה בזה שנראה לעיניהם, ואז אומרים לו, רבנו יגיד לנו, האם אין פה הרבה צער לרב? כל כך הרבה בטח סבל יש לרב כאן מכל המקום הזה שהודר, אנחנו מוכנים לעזור, אנחנו נאסוף כסף, יש איתנו גם, אנחנו נבנה לרב בית ראוי ונכון כמו שצריך לגדלותו של הרב. רבי זושא מקשיב להם, ואז הוא אומר להם, על מה אתם מדברים? על איזה סבל? ולא, מה זאת אומרת? הרב, הסתכל, יראה את הבית, יראה איך הדברים נראים, את העזובה, את החוסר האמצעים, את הדלות, והקדוש ברוך הוא עוזר דלים, אנחנו מוכנים גם כן להיות לעזר לרב. אז הוא אומר, אני לא מבין על מה אתם מדברים. אני לא מבין, אני לא תופס, הכל בסדר, הכל נפלא, תודה לשם, הכל הכי טוב אצלי. אנחנו כאן, כמובן כשמקשיבים למאורע כזה, לסיפור חיים אמיתי שכזה, זה נראה לנו קצת תלוש מהמציאות. זה נראה לנו דבר שאולי הוא מין בדיחה בעלמה. כי אנחנו רגילים לראות את המושגים דרך אמצעים, דרך דברים גשמיים, דרך דברים שמחפשים את הנוחיות לגוף ואת המרגוע לכל אותן תחושות שאנחנו מרגישים בנפשנו, של תאוות, של רצונות, של חשקים למיניהם. אז כשהדברים האלה מקבלים את הביטוי שלהם, אז אנחנו נמצאים בגן עדן. אבל כשאנחנו נראה צדיק במצב כזה דל, אז אנחנו לא יכולים להבין ולקלוט על מה הוא מדבר בכלל, על איזה גן העדן הוא מדבר בכלל, על איזה דבר כזה שאפשר להגיד הכל טוב. רואים לכאורה חלילה הכל הפוך, הכל לא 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 טוב. אבל זה תלוי ברמת ההסתכלות של האדם ואיך הוא נוטע את חייו בתוך העולם הרוחני. רבי זושא שכל כולו היה קודש קודשים להשם, והוא הבין שכל מה שיש כאן בעולם זה בסך הכל דבר שמראה לאדם את הכדאי שבו, אבל אחרי שאדם משיג אותו הוא רואה שבעצם זה לא כל כך זה. אנחנו כל כך רוצים, כדאי, כדאי להשיג רכב חדש, וקונים רכב חדש, ולפעמים נכנסים לליסים וכל מיני אמצעי תשלומים ולהחלפה,
כי רוצים משהו חדש. זה דבר יפה, זה בסדר גמור. אדם רוצה, למה לא? שיהיה לו לבריאות. אבל מה שקורה, לאט לאט, במשך הזמן, חודש, חודשיים, שלוש, חצי שנה, ואז אנחנו בעצם רואים, זה לא זה, יצא משהו חדש, משהו אחר. אז אף פעם האדם לא מסופק ממה שיש לו. אף פעם הוא לא מרגיש מרגוע ממה שיש לו. תמיד צריך זה ועוד זה, וכבר הוא משיג את מה שהוא הצטרך, ואת הצריך, הצריך, הצריך. וכשהוא משיג את הצריך הזה, לאחר זמן מה, הצריך הופך ללא צריך, ואז כמובן מתחפשים ואנחנו מבקשים לעצמנו תחפושות כאלה שונות ומשונות, איך לייעל את עצמנו דרך הדברים האלה שאנחנו חושבים שדרכם אולי נשיג את הדברים, שאולי ואולי הם ייתנו את התחושה של הגן עדן. כך אנחנו יכולים לראות כמה החיים שלנו הם אך ורק בידינו. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. אחד מסוגי הקשר בינינו כבני אדם, זה דרך תנועות, דרך הבעות, דרך מסרים. אבל הדבר המרכזי, העמוק ביותר שמחבר אותנו ברמת הקשר שבנו, זה דרך הדיבור. אנחנו מדברים, והדיבור חושף את מה שנמצא בתוך פנים האדם. האדם יכול לומר את הדברים כפי שהם באמת אצלו בפנים, או שיכול להעביר את זה בצורה אחרת, בצורה לא נכונה, בצורה מטעה שהיא לא אמיתית. גם הקדוש ברוך הוא כשמדבר איתנו, כתוב בתורה וידבר השם אל משה. הקדוש ברוך הוא מדבר דיבור למשה. וכמה פעמים אנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא במקום לומר וידבר השם אל משה, כתוב ויאמר השם אל משה. פעם זה דיבור ופעם זה אמירה. וידבר השם אל משה, דיבור, ופעם ויאמר השם אל משה, אמירה. מה ההבדל בין הדיבור לבין האמירה? מלמדים אותנו, חכמנו זיכרונם לברכה. כשכתוב וידבר, הכוונה לדיבור, דיבור מהותו קשה. כלומר, דיבור לא פשרני, דיבור שאין איתו פשרות, דיבור קשה. לעומת זאת, כשכתוב ויאמר, ויאמר זה אמירה שמטבעה ממהותה זה אמירה רכה, פרח, עדינות, מילה טובה, הדיבור יותר רך, יותר מעודן. כלומר, אדם יכול לדבר, רק הוא יכול לבחור לעצמו איך הוא רוצה להביע את עצמו דרך המילים שהוא רוצה לומר, דרך דיבור, כלומר, דיבור קשה, בלתי מתפשר, חד ולא אכפת לי, או דרך סוג אחר שנקרא אמירה, שהדיבור הזה מבטא גם שוני אחר, יחס אחר, הצליל שמושמע, ההיגוי שיוצא מתוך האדם הוא אחר עם משמעות אחרת. כך אומרת התורה, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. כה תאמר, אמרנו דיבור זה רך. כה תאמר לבית יעקב. בית יעקב, יש היום ברוך השם תנועה ענקית של בנות ישראל, בית יעקב לכו ונלכה באור השם. בית יעקב זה לאישה, לנשות ישראל. אז כה תאמר לבית יעקב, הכוונה תאמר לנשות ישראל. זה אמירה, דיבור רך, דיבור עדין. ותגד לבני ישראל, זה לגברים. דבר, תגיד, דיבורים חדים, בלתי מתפשרים. אז אנחנו כאן רואים שיש דיבור ויש אמירה. אמירה מבטא רוך ודיבור מבטא יותר מקום חד בלתי מתפשר. כך אנחנו בעצם גם כן מדברים, כך אנחנו בעצם מבטאים את עצמנו, בלי להבין איך אנחנו רוצים בעצם להביע את דרכי השיחה שאנחנו רוצים לומר. אם למשל אדם מרגיש פתאום לחץ, הוא לא יכול לדבר ממקום של אמירה, הוא לחוץ עכשיו, הוא אש, הוא לא שולט בעצמו, פריע לו משהו, מה אתה עכשיו אומר, דבר איתי רך, יש לי זמן לדיבור רך, עכשיו אני אש, עכשיו זה דיבור קשה, אין פה פשרות. ולפעמים כשהוא רגוע, כשהוא מתון, שהכל בסדר, הכל זורם, יש לו מצב רוח, חסטק טוב, שתה איזה בירה קרה,
עכשיו דבר איתו, אפשר לזרום, הכל בסדר. אבל אנחנו צריכים כמובן לדעת, לא בכדי הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשני המסלולים האלה. אלה מסלולים שהם מבטאים שני דברים שונים בתכלית השוני. הדיבור זה בא מעולם השכל. האמירה באה מעולם הנפש. כמו שכתוב בשיר השירים, נפשי יצאה בדברו. אמרנו שהנפש יוצאת בדיבור. כלומר, הנפש משתקפת דרך דיבור האדם. הנפש היא למעשה הסממן שקובע איך האדם מדבר, איך האדם מביע את דבריו. כשאדם מדבר מתוך מקום של וידבר, וידבר השם, אז שם אנחנו רואים שהדיבור הוא חד, זה יקוב הדין את ההר, זה עולם של שכל, שם לא מצויים רגשות, שם אין לאדם את המגע שיש לו באופן שהוא יכול להתחבר עם הזולת. כשאנחנו מדברים מתוך עולם של נפש, זה נפשו קשורה בנפשו. כך אומרת התורה שיעקב אבינו היה קשור מאוד מאוד ליוסף, ונפשו קשורה בנפשו. בוודאי שהוא היה קשור גם לכל השבטים הקדושים. בוודאי שיעקב אבינו לא היה מבדיל בצורה כזאת את יוסף מאחיו, שאחרים לא היו חשובים. כולם היו בנפש של יעקב אבינו. אבל למה התורה דווקא ציינה שיעקב אבינו קשור בדווקא ליוסף? כי היה לו ריבוי בנפש, בתחושה, בהרגשה כלפי יוסף. אז מכיוון שהוא בנפש חש יותר קשר עם יוסף, לכן זה בא להראות לנו את המקום הזה של ונפשו קשורה בנפשו. אז ממילא יעקב אבינו, אומרים לנו חז"ל, שגילה את כל התורה שהוא ידע ליוסף. כמובן הוא לימד גם את השבטים האחרים, אבל כאן מציינים לנו, מגלים לנו חכמנו זיכרונם לברכה, שליוסף יעקב אבינו גילה את כל התורה שהוא ידע. וכל זה למה? כי נפשו קשורה בנפשו. כשאנחנו מדברים מעולם של נפש, אז אנחנו בעצם יוצרים התקשרות עם הזולת. הסוג הזה של דיבור דרך נפש, אנחנו מעתיקים את עצמנו לאחר, לזולת. גם קשר בין שניים, איש ואישה שרוצים להקים את ביתם, לא תיתכן לעולם מערכת קשר אמיתית של נפש בנפש, אם זה יבוא רק מעולם של שכל. כי אם זה יבוא מעולם של שכל, אז יבוא הביקורות, יבוא הטענות, כי האדם לא משתף את הנפש שלו עם הדיבור כלפי הזולת, כי הוא מדבר רק משכל, אז הנפש נשארת שם בצד, ואז מה שקורה, הביקורת, השפיטה, ההערות, העוקצניות, אם הם יהיו נצרכות, הם ייצאו, לא יהיה לזה שום מעצור. ואז האדם למעשה לא מבין, הוא אומר, לא התכוונתי, אני לא התכוונתי לומר את מה שאמרתי. אבל באמת, אפילו אם הוא לא התכוון, אבל הוא לא חשב מאיפה זה יוצא. הוא לא שיתף את מערכת הנפש שלו בתוך הדברים. כאן הקדוש ברוך הוא אומר לנו, כך חיינו בנויים. רמת הקשר בינינו, בינינו אפילו עם עצמנו, זה איך אתה מדבר אפילו לעצמך. האם אתה מדבר לעצמך ממקום של קושי, מקום שהוא בלתי מתפשר, מקום שאתה כל הזמן נוזף בעצמך, שאתה לא מקבל את עצמך כמו שאתה רואה את עצמך. זה מקום חלל שמוליך את האדם שהוא לא יכול ליהנות מהרגשות שלו שקיימות בתוכו, מהתחושות שמצויות בתוכו, מכיוון שהוא כל הזמן נלחם עם עצמו, כי הוא נמצא כל הזמן באיזה תובנות שכך צריך להיות ורק כך צריך להיות. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, האהבה שיש לי לכם, אהבתי אתכם, אמר השם. והקדוש ברוך הוא גם מדבר איתנו ממקום שכזה של יצירת אהבה אליו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. האהבה הזו מתאפשרת, האהבה הזו יכולה להיווצר רק כאשר מדברים השניים מעולם של נפש. אז אנחנו אוהבים, כלומר אנחנו מחוברים בנפש, ונפשו קשורה בנפשו, נפשה קשורה בנפשה, נפשו קשורה בנפשה, נפשה קשורה בנפשו.
זה אך ורק בא כאשר אנחנו מדברים ממקום שהנפש שלנו מדברת. זה אומר שאנחנו שומרים על כבודו של הזולת, על החשיבות של הזולת. אנחנו לא מזלזלים בו. אם אנחנו נדבר רק ממקום של שכל, ממקום של שכל אי אפשר ליצור אהבה. אי אפשר ליצור אהבה. גם כשאנחנו מדברים על עוצמות נפש, על גדילה שאנחנו כל כך חוזרים ואומרים, וכל אחד רוצה תמיד לגדול, להיות אחר, להיות מצליח יותר. כמובן, הכמיהה הגדולה של האדם זה תמיד לגדול ולהוסיף ולהתרחב ולהשיג את מה שאין. וזה מבטא את העומק הגדול שיש בנו כבני אדם. עוד ועוד, עוד ועוד, להשיג מתוך עולמנו הפנימי את מה שמצוי ואנחנו מגלים דרך ההישגיות הזאת. אבל כמובן, כאשר אנחנו עומדים מול עצמנו, ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, ואהבת את השם אלוקיך. אז כאן, האהבה יכולה לבוא רק בכל לבבך, שם בלב, לא מתוך שכל, בכל נפשך, שם בנפש. ובכל מאודיך, כשהלב והנפש הם המובילים, כשהלב והנפש הם הסממן החזק ביותר שאפשר לבנות אהבה. אז ממילא הרצון תמיד זה לעזור לשני, לדאוג לשני, לשמור על כבודו של השני, לרצות בהצלחתו של השני. מכאן בעצם יוצאת לנו אהבת ישראל ואהבת לרעך כמוך. אדם לא יכול לאהוב מתוך זה שהוא רואה איזו צורה יפה, והוא מתלהב ממנה, זהו, אני אוהב, אני בעננים, אני אוהב ואוהב ואוהב. אנחנו רואים שהדברים האלה בסופו של דבר מתפוצצים. אהבה אמורה להיבנות. אהבה היא לא באיזה ברק שבא ופתאום אני אוהב. אהבה היא באה מתוך מקום שזה הדבר הכמוס ביותר שאנחנו רוצים. שיאהבו אותנו, שאנחנו נזכה לאהוב אחרים באמת. זה הגן עדן האמיתי שכל אחד רוצה להיות במקום הזה. אבל אהבה היא נבנית. איך? זה הגן עדן, כמו שאמרנו, לעובדה ולשומרה. אם אתה עובד, משקיע, יש מצוות. זה לא איך שנראה לך, אני בא לי ואני לא רואה אף אחד, ופגעה בי והוא פגע בי, וככה אנחנו מסבירים לעצמנו, ואז אנחנו מאבדים את הכוח שבנו. אהבה צריכה כלים. כדי שהכלים האלה הם יהיו ברורים, אז הדבר הראשון, אומר הקדוש ברוך הוא, וידבר השם ויאמר השם. כדי שהאהבה הזו היא בשבילך, כדי שאתה באמת תהנה מהקשר שאתה כל כך רוצה להיות קשור עם המישהו האחר, עם האישה, עם החבר, עם הילדים. אנחנו כל כך רוצים לשמר ולהעצים את זה, אבל יש כלים לזה. והדבר הראשון, הנדרש, המחייב, זה איך אתה מדבר. אם אדם יבוא לדבר עם אשתו מתוך עולם של שכל, תראי, אני חושב ככה נעשה ולא ככה וכן ככה, היא חושבת שהיא נמצאת פה לא עם בעל, עם איזה בוס, עם איזה מפקד, שהוא חושב שהיא איזה חייל שנמצא בתוך המצגת לפניו. היא רוצה שדבר איתה מתוך הלב, מה היא חשה, מה היא מרגישה, תיגע בה בנשמה, שם בתוך הנפש, וזה לא במקום של שכל, זה לא דיבור. כה תאמר לבית ישראל. אמירה שייכת לבית ישראל, שזה נשים. שם יוצרים קשר שהולך וגדל ומתפתח ומתעצם. וכל העניין של עוצמות שאנחנו כל כך רוצים אותן בנפשנו. עצם זה דבר נצחי, לעומת מקרה שזה דבר חולף. כשאנחנו מדברים על עצמנו, עצמנו זה לשון של עצם, דבר נשאר נצחי וקיים. כשאנחנו רוצים עוצמות בנפש, אז כמובן יש ביטויים של גדילה, של התרחבות, של מימוש אפשרויות. אדם היה חושש, היה נרתע, היה מפחד, ולאט לאט הוא עובד על עצמו, והוא כבר מרגיש אחרת, ויש לו יותר אומץ, הוא עושה מזמים, לוקח יוזמות, או יכול לדבר, או מאמין יותר בעצמו. זה נקרא גדילה. כשאנחנו מדברים על עוצמה, עוצמות נפש,
עוצמה זה ככל שהנפש עוברת למקום שאך ורק הטוב גדל בה, והנפש מתעצמת בטוב, זה נקרא עוצמה. זה עצמנו. עצמנו כי אנחנו רוצים רק טוב. הנפש שלנו, המקום שלה זה רק טוב. זה התענוג שלה. אם חלילה בתוך הנפש שלנו יש גם דברים נוספים שהם לא באים מצד הטוב, אפשר לקרוא לזה גדילה, אני יותר אמיץ, אני כבר אומר את מה שאני אומר, אני לא מתבייש. את תקרא לזה איך שתרצה. אבל זה לא עוצמה. עוצמה זה חייב לגוע בעצם, בעצמי, בעצמנו. ושם זה רק הטוב. הנפש לא יכולה להרגיש את הלא טוב. היא לא יכולה לתפקד כשהיא מרגישה לא טוב. כשהיא מרגישה לא טוב, היא מצוערת, היא כואבת. הכל מבולבל. אדם רוצה להרגיש רק טוב, והביטוי החזק ביותר זה האהבה. לכן, כשאנחנו מדברים מעולם של נפש, אדם מדבר לילד שלו. לא ממקום בלבד שצריך אותו גם עם שכל, שמשולב כמובן עם הנפש. וזה מה שאומר לנו שלמה המלך. נפשי יצאה בדברו. דבר מתוך הנפש, כלומר דיבור שכלי, אבל שמבטא חום, מבטא אהבה, מבטא אכפתיות, מבטא הערכה לזה שאתה מדבר אליו. כשאנחנו חלילה מנותקים מזה, ויש לנו הרבה צדק במה שאנחנו חושבים, וכשאנחנו אומרים את הדברים, אנחנו מאמינים שזה אמת מוחלטת, ואנחנו אומרים את זה חד וחלק, ולא מתפשרים, ולא מוכנים להתפשר, אנחנו לא מבינים שאנחנו מפסידים את השני, מפסידים את הזולת, ובעצם מפסידים את עצמנו. זה מקום שמגלה, כשיש לנו עקשנות, העקשנות הזאת, היא מביאה אותנו למקום שאנחנו שם לא נושאים פנים, בשום פנים ואופן, לאף אחד מסביבנו. זה מהותו של עקשן. עקשן הוא לא מוכן להתפשר, הוא בשלו, לא משנה, כן, לא נכון, לא נכון, הוא לא זז מהמקום הזה. משום כך, כשאנחנו רוצים ליצור לנו גן עדן בעולם הזה כאן, וזה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו חושבים שהתורה זה בא לשעבד, בא להכתיב, בא לקחת ממני את החיים, בא לשלול ממני חלילה את תענוגות החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בראתי אותך ואתה היחידי שבראתי לך מקום שהוא יש שלך, לא רק בעולם. בעולם שכולו טוב ולנצח נצחים, ואז לעולם הבא ולמה שיבוא אחר כך ולימות משיח, עד לנצח, נצח, נצח בלתי נגמר. רק לך נתתי אפשרות כזאת. אין שום נברא שיש לו מקום. אני המלך בעולם, אומר הקדוש ברוך הוא, כי לי הארץ, נשם הארץ ומלואה תבל ויושבי בה. אבל באים חזל ואומרים לנו דבר נפלא, כתוב להשם הארץ ומלואה תבל ויושבי בה. כלומר, השמיים והארץ הם שייכים להקדוש ברוך הוא, להשם הארץ ומלואה תבל ויושבי בה. ואחר כך, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, תשמעו, נכון שהשמיים והארץ הם שלי, אבל מצד שני, מלמדים אותנו חז"ל, כשאדם רוצה עכשיו לברך ברכה, לפני שהוא רוצה לאכול את מה שהוא רוצה לאכול, אז בהתחילה זה להשם הארץ ומלמד לך, הכל זה של הקדוש ברוך הוא. אבל כשאתה מברך, אז הדבר נהיה שלך. זה הופך להיות שלך. כלומר, בזה מראים לנו, מגלים לנו, חושפים לפנינו. הקדוש ברוך הוא אומר, זה שלי בשבילך. זה שלי לא כדי שזה יישאר אצלי, אלא אני פשוט מין שומר, אבל אני שומר את זה בשבילך ועבורך. וזה כמובן ההסתכלות שכל אחד מאיתנו צריך להבין. התורה היא אך ורק לעשות לנו את הטוב והכי הכי הכי טוב שיש. ורק את הטוב ביותר. רק כשאנחנו מסתכלים על התורה, אז זה כמו שאנחנו עומדים מול חוף הים. אדם עומד מול החוף, הוא רואה מים, רואה גלים, הוא לא רואה כלום. יבוא מישהו ויגיד לו, תשמע, אתה יודע, בתוך המים האלה שאתה רואה, יש שם עולם נפלא של דגים עם כל מיני צבעים מרהיבים, בעלי חיים מדהימים ביופיים.
עם חוכמה אדירה, כל דג ודג איכשהו זז ותכונות ומתנענע, ועם דברים שהוא יודע לשמר ודברים שגורמים לו להישרד וכו' וכו'. יעמוד אותו אדם שעומד על החוב ויגיד, על מה הוא מדבר? הרי אני לא רואה כלום, אין שום דבר, על מה הוא מדבר? אומר לו השני, זה נכון, אם אתה עומד על החוף, אז בוודאי שאתה לא יכול לראות שום דבר. אבל אם אתה רוצה לאמת את מה שאני אומר לך, אז אני אומר לך, בוא ניכנס למים, בוא ניכנס לתוך המים, ואז שנרד יותר פנימה וניכנס לתוך הים, ואז ייחשף לפניך כל מה שאני אומר לך. כשאתה עומד פה בחוף, אתה לא יכול לראות שום דבר. בוא ניכנס. ואז כשאדם כמובן נכנס, הוא ראה איזה עולם נפלא, עולם הים, עולם הדגים. כך היא בעצם התורה הקדושה. כשאדם עומד איפה שהוא עומד, התורה נקראת מים, אבל כל צמא לחול המים. כשאנחנו עומדים ומביטים, אז בוודאי מה שמושך את לב האדם, זה מה שהוא רואה, תשמע, יש מערכת חיים אחרת, יש צורת חיים אחרת, תשמע, יש תענוגות בעולם, יש הנאות בעולם, אבל זה פשוט מילוי דחפים, כי כשאנחנו נהנים ממה שאנחנו נהנים, אנחנו מרגישים חסרים יותר. אמרו לנו חכמנו, יש לו מנה, רוצה 200. לעולם אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אי אפשר, זה לא נגמר. כל המטרה זה ליצור לנו כאן בעולם גן עדן, שהקדוש ברוך הוא כשברא אותנו, ברא את האדם. נגמרה בריאתו של האדם, לוקח אותו הקדוש ברוך הוא. ויקח השם אלוקים את האדם, וישימהו בגן עדן. אומר לו, זה הבריאה שלך, כדי שתהנה מהחיים שלך, כדי שתהיה מאושר. אתה רוצה לגלות שיש לך גן עדן בעולם, יש לך תורה ששמתי בתוכה מצוות, כדי להדריך אותך, כדי להראות לך את המתיקות שיש בה, כדי להראות לך כמה טוב וכמה עונג בראתי בתוך הנפש שלך. הנפש שלנו ממוזקת, כמו שאמרנו, רק בטוב. זה הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא בתוכה. טוב מוחלט. והטוב המוחלט שהקדוש ברוך הוא ברא בנפש, ככל שאדם ירצה שהנפש שלו תהיה כזאת, כך הוא ישיג יותר, כך הוא יראה יותר. לעומת כאלה שהם מחפשים לעשות טוב לנפש, וזה כל מרוץ החיים שלנו, כל העמל, עוד כסף ועוד הצלחה ועוד עסק ועוד פה ועוד שם, רק כדי לעשות טוב לנפש, רק כדי שנרגיש טוב בתוך עצמנו. אבל זה לא בניית הגן עדן. ובתוך זה, בתוך מה שאנחנו נראה לנו, כמה יש לאדם הצטערויות, יש לו כעסים, דברים לא זורמים, לא עושים, לא קיבל, כן קיבל. שם, בתוך העולם הזה, הרוחני, שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם שנקרא גן עדן, שם אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה המקום שאתה יוצר לעצמך, ושם במקום הזה, התורה מלמדת אותנו, הווה שפל רוח בפני כל אדם, תכבד כל אדם, הווה מכבד ממון חברך, ממון חברך חביב עליך כשלך, הווה מקבל את כל אדם בסבר פנים יפות. זה לא משנה מה אתה עובר. כשאדם מקנה לעצמו דרך התורה את הכלים האלה, אז הוא לא יכול אחרת. הוא לא יכול אחרת. כמו שאמר רבי זושה, אני לא מבין על איזה סבל אתם מדברים. הוא היה פשוט בתוך העשייה, בתוך היצירה של הגן עדן, הוא היה בגן עדן. אנחנו רואים מבחוץ, אנחנו חושבים שהגן עדן זה דרך הקירות. אבל יש מעבר לזה, זה עוצמות הנפש האדירות שאין להם גבול. וכך אומר לנו הקדוש ברוך הוא, התורה שאני נותן לכם, כולה דרך שכולה נועם, דרכיה דרכי נועם. דברי חכמים בנחת נשמעים. אדם יש לו נחת רוח. הדיבור שלו יוצא עם נחת רוח. כי הדרך שהוא הולך בה היא דרך, לא שהוא יוצר. זה דרך שהוא היה מוכן להושיט יד לבורא העולם ולהגיד, ריבונו של עולם, אני רוצה שתוביל אותי בדרך הזאת. והקדוש ברוך הוא, חלילה חלילה ודאי לא יאכזב. כי לא אל ויחזב, הקדוש ברוך הוא לא מאכזב אף אחד. אדם שיוצא לדרך, הוא מרגיש וימינו תחבקנו, הוא מרגיש איך הקדוש ברוך הוא עוטף אותו באהבה גדולה.
זה היצירה הגדולה שאנחנו כאן בעולם שלנו יוצרים את הגן עדן, ואז אנחנו הלאה ממשיכים עם הגן עדן שיצרנו כאן. מה שאנחנו יצרנו כאן זה הגן עדן שיהיה לנו כאן וגם כן בעולם שכולו טוב. לכן כשאנחנו רואים את הזכות הגדולה, את היופי האדיר הזה, את המתנה הענקית שהקדוש ברוך הוא המורה דרך של חיינו, כשאדם רק יקשיב לצלילים של התורה, הוא יראה איזה נועם, איזה מתיקות, איזה אושר לעצמו, בשבילו, כמה כל רגע יכול להיות יפה ומענה בחיים, בלי לצרוך תאוות ורצונות, ולהתרוצץ ממעדון למעדון, ולנסוע מפה עד לא יודע לאן, איזה משחק כדורגל ומעבר לים. זה רק מבטא את החוסר. קוראים לזה ענה, מרגישים ענה, אבל אחר כך זה נעלם, אפילו מביאים גביה, זה טוב, זה תופס, יום, יומיים, עושים חגיגות, שבוע, שבועיים, חודש, אבל נקסט, חדש, תביא משהו אחר. כאן אנחנו רואים שאדם נהנה מפועלו, ממעשיו, בלי כל התררם הגדול הזה. זה מה שאנחנו אומרים, אשרנו, מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו. כמה אנחנו צריכים לראות, אם רואים בראייה הנכונה את היד המושטת, את האוהבת, את המחבקת של בורא העולם אלינו דרך נתינת התורה. ולמעשה זה סודה של התורה, להעניק לנו את עצמנו. להעניק לנו את מה שכל כך אנחנו רוצים, כל כך שואפים, כל כך משתוקקים. להרגיש את הטוב שהקדוש ברוך הוא שם בתוכנו. וזה הגילוי הגדול שאנחנו יכולים בעצם להביא את עצמנו אליו, בניית מקום שנקרא בגן עדן, שנקרא גן העדן, כמו שכתוב, ויקח השם אלוקים את האדם ויניחהו בגן עדן. שיהיה לכם את כל הטוב שבעולם, גן עדן לכל אחד ואחד מאיתנו, ברכה והצלחה בכל העניינים, כל טוב לכם, להתראות בשם.